להביא שיח שהוא כל כך בבושקה, שהוא כל כך עמוק וכנה, שלעיתים זה מרגיש למה לגעת בו, אבל שם נמצא התשובות להכל. את אומרת למה לגעת בו, ואני מרגישה כמו איזה מטוטלת עולה ויורדת בהתרגשות, שבא לי להגיד ברור שלגעת בו, ברור, כאילו את רוצה לחיות, את רוצה לחוות, תגעי. יש פרסומת של אלפה רומאו, אני חושבת, של המכונית, שאומרת זה שאתה נושם לא אומר שאתה חי. מסביבנו יש רבבות של בני אדם שמסתובבים פשוט על אוטומט, מעבירים יום ועוד יום, והולכים בתלם ובהסללה במסלול שיסלילו אותם, פשוט מקיימים את המשימות האלה, אבל לא עוצרים לבדוק מה הם רוצים, מה התשוקות, מה הכמיהות של אותו ילד הזה, אותו ילד שרוצה שיראו אותו, לעמוד על במות, לדבר, להתבטא, ליצור, להמציא משהו. איזה הבדל, את יכולה לראות, אני רגע יכולה להעיד על עצמי, את יכולה להרגיש את האנרגיות בחדר, שהאדם שאומר, אני חי, אני חוגגת את מי שאני, אני מבטאת את הקול שלי, אני מרגישה שאני מביאה משמעות, אין לזה מחיר. אם את שואלת על למה לגעת? ככה, בשביל להרגיש ככה, ואין לזה מחיר, יש לזה מחירים בדרך, לא נתייפייף, זה לא לבחור לדבר עם הילד הפנימי, ולעשות תהליכי התפתחות, וזה happy joy, יש לזה המון מחירים בדרך, המון מפגשים כואבים, כמו שהזכרנו קודם את המפגש הכואב שלך, לא תמיד הסביבה מקבלת את זה בזרועות פתוחות, הסביבה לא תמיד אוהבת את כל השינויים האלה, ואנחנו צריכים כל הזמן להצדיק או להסביר, אבל בסוף בני האדם משנים עם עצמם, ואין לזה מחיר שאתה שם את הראש על הכרית ואתה אומר, אני עושה טוב עבורי. ברוכים הבאים לפודקאסט הכל לטובה. פודקאסט על המפגש בין רוחניות לפרקטיות, ועל הבחירה לחיות בשמחה, דווקא בתקופה המאתגרת שבה אנו חיים. אני נטלי חיון, חוקרת ומלווה תהליכי התפתחות מתוך היכרות עם עצמנו. מזמינה אתכם לעקוב אחרי הפודקאסט, לשתף ולהצטרף אליי למסע שיפגיש אתכם עם עצמכם. היי לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט הכל לטובה. והיום בפרק מספר 10 אני נרגשת ומאוד מתכבדת וגאה להזמין את מדריכת האור שלי, את המטפלת הראשונה שאי פעם חוויתי, את סיוון מדרי. היי סיוון. אז כבר הדופק שלי עולה, כי לא ידעתי שאני הייתי מטפלת הראשונה. הנה, על ההתחלה גיליתי פרט חדש. זאת זכות גדולה, לדעת שהמפגש שלנו פתח אותך לעולם, או הכיר לך את עולם התודעה וההתפתחות האישית. לחלוטין, למרות שעשיתי 2 תארים, תואר ראשון בפסיכולוגיה ותואר שני בפסיכולוגיה של לימודי העבודה, לא עשיתי את הקישור הזה לסיפור האישי שלי, מבחינתי זה היה לימודים ותיאוריות, ובעצם המפגש איתך זה המפגש הראשון שלי עם עצמי, ושלי אפילו נגיד עם הילדה הפנימית שקיימת בתוכי. ומהשיח הקצר שלנו לפני הפודקאסט, מההבנה שאתם נמצאת בעולמות של התפתחות אישית, אני מבינה שהמפגש הזה השפיע עלייך וריתק אותך וסקרן אותך. מאוד, בהתחלה מאוד הפחיד אותי, כלומר, את זוכרת, לגלות שיש בי ילדה פנימית, ולגלות בעיקר שאני מאוד לא אוהבת אותה, הפחיד אותי, קיבץ אותי, ועדיין גרם לי להמשיך לחקור עוד ועוד לגביה, מתוך איזשהו קול פנימי שאמר לי שם נמצאת התשובה להגיע למקום שבו יהיה לי טוב, שבו אני ארצה להיות נוכחת בה. אז אני קודם כל אציג אותך. אז סיוון היא קודם כל מקור להשראה, אימא, מטפלת, מנחה, סופרת,
ראייה. יש משהו שככה לא ציינתי? מנהלת משאבי אנוש. מנהלת משאבי אנוש, נכון. זה המיין, מה שנקרא, מבחינת היום-יום. מבחינת היום-יום, נכון. ואני אתחיל ככה, אנחנו נתחיל בסיפור האישי שלי, ובאותו נקודה שאת פוגשת אותי לפני 4 שנים, שהכל מסביבי מתפרק, ואז לאחר מכן נצלול ככה לעוד עולמות מאוד מאוד מעניינים. אני מגיעה אלייך לפני 4 שנים, אני אתחיל ואני אגיד שאנחנו קודם כל מכירות בתור קולגות, כלומר אני עושה קורס, שתינו עושות קורס קואוצ'ינג למנהלות משאבי אנוש, ואני זוכרת היום להגיד שברמה האינטואיטיבית מהרגע הראשון, אני מסתכלת לך לתוך העיניים ואני יודעת, משהו פנימי אומר לי שיש שם משהו מוכר, משהו שאני מכירה, שזה כנראה גם לא הפעם הראשונה שנפגשנו, ואחרי בעצם מסע משותף של למידה, אני ככה מבקשת ממך להראות לי את הדרך. אני רק לחבר לסיטואציה, אני עוברת באותו זמן תהליך גירושין, אני גם באותו זמן בעיצומו של תהליך גירושין מפוטרת גם מהעבודה שאני עובדת, ואת פוגשת אותי בתהליך ההתפרקות שלי. מה את זוכרת שאת פוגשת? אני יכולה לשתף שעד ההיכרות איתך היו לי תהליכים רכים. נשים שחיפשו לדייק את העבודה שלהם, לשפר מערכות יחסים, להיות אימא יותר רגועה, להגדיל את התחביבים, את שעות הפנאי שלהם, באמת תהליכים רכים. וכשפגשתי אותך, בכנות אני אגיד שאני זוכרת שאחרי המפגש שלך עם הילדה הקטנה, אני הלכתי לסשן אצל הסופרוויזרית שלי, כדי להבין מה היה פה. כי לא ידעתי איך מכילים דבר כזה, זה היה גדול עליי כאימא, זה היה גדול עליי כילדה קטנה, על הילדה הפנימית שלי זה היה גדול, זה היה מפגש מטלטל מאוד. אני ממש זוכרת השישי הזה, נפגשנו בקליניקה שלי ביום שישי, ולא הצלחתי להשתחרר מהחוויה הזאת, למרות שאני מאוד מנוסה, וידעת להגיד שלי, שלך, ולהשאיר את האנרגיות של המתאמנת שלי בקליניקה, אבל שמה זה ליווה אותי, מהמקום שרציתי לחמול על הילדה הזאת. אני כן רוצה לתת רקע על הנושא של הילדה הקטנה, הילדה הפנימית. ילדה פנימית זה שם נוסף לעבוד עם התת מודע, זה משהו שמחבר אותנו בצורה יותר רכה וישירה לעבוד עם התת מודע שלנו. בסוף מחקרים מראים שאנחנו 8% מודע ו92% תת מודע, מה שאומר שביום יום מה שאנחנו מדברים זה די סרק, כי הכל פה עובד מאחורה והכל מנוהל מאחורה, מחוויות ילדות, מזיכרונות ילדות וכולי. אז אנחנו תהליכי התפתחות, המטרה שלנו זה כמה שיותר לעבוד בתת מודע, עם התת מודע שלנו, לראות מה הוא רוצה להגיד לנו, מה המסרים שלו, ואחד מהכלים זה לעבוד עם הילדה הפנימית. עוד משהו שאפשר להגיד על הילדה הפנימית, כדי לתת את הדימוי הוויזואלי הנכון, נדמיין את הבבושקה, הבובה המפורסמת שמגיעה מרוסיה. אנחנו יודעים היום שאנחנו רואים את הבבושקה הזאת, בהכרח אין מצב שהיא חלולה בפנים. אנחנו יודעים שאם נפתח, נמצא עוד אחת ונפתח, ונמצא עוד אחת ונפתח, ונמצא עוד אחת ועוד אחת ועוד אחת, עד שנמצא אחת פצפונת, אבל אף אחד לא יעלה על הדעת שהוא יראה בבושקה שהיא חלולה. בבושקה אנחנו יודעים שהיא מכילה בתוכה עוד ועוד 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 דמויות. ובדיוק כמו הבבושקה, גם אנחנו בני האדם, לא רק הילדה הפנימית, כמובן גם הילד הפנימי, קיים עוד דמות ועוד דמות, נטלי שלפני 4 שנים, ונטלי שלפני 5 שנים, נטלי שלפני שעה. את מוצפת בדמויות, וכל אחת מהדמויות משפיעה עלייך. בשביל זה גם מה שאת לומדת היום, גם אם תשמעי את הפודקאסט של עצמך, פעם נוספת עוד חודשיים, זה לא יהיה אותה למידה, זה לא יהיה אותה הקשבה, כי את כל הזמן בהתפתחות, בני האדם תמיד בהתפתחות. ואנחנו בתרגיל של ילדה פנימית, חותרים רגע לדבר עם הילדה הזאת. ממש בילדות שלה בגיל 3, 4, 5, שהיא הייתה חסרת אונים, שהיא הייתה חסרת ישע, שהיא הייתה נתונה לחסדי שמיים וחסדי ההורים שלה, שכל דבר שההורים שלה היו אומרים זה היה דברי אלוהים חיים, והיא אמרה אוקיי, אני לוקחת את זה מה שאתם אומרים, מקדשת את זה והולכת עם זה קדימה. ובתהליך איתה חוויתי שיש דחייה, פשוט דחייה ממך. הרגשתי שאת לא משנה כמה קבלות יש לך, וכמה את מוצלחת, וכמה את מתקדמת בחיים,
אני אומרת לך את זה, מהדהדת לך את זה, מעודדת לך את זה, וזה מתקיים בחלל ריק, זה לא פוגש אותך. יש אי הלימה מוחלטת בין מי שאת בפועל, למי שנמצאת שם בפנים, והחלטתי ליישם את התרגיל הזה שמגיע מעולם ה-NLP של הילדה הפנימית, וזזתי מהכיסא וביקשתי ממך לדבר עם הילדה הפנימית, הנחיתי אותך לקחת כמה נשימות עמוקות, לדמיין אותה, את אמרת לי איך היא נראית, את אמרת לי שהיא בת 5-6, עם שיער קצר שחור לא מסודר, עם הרבה מאוד קינים, ואת התחלת לצעוק עליה, פשוט התחלת לצעוק עליה, וזה היה הכי פתוח שלי כאשת מקצוע, מבעית, בדרך כלל פוגשים ילד חומלים עליו, אני רציתי לחמול על הילדה שלא הכרתי, ואת כעסת עליה ואמרת לה חבל שאת קיימת והרסתי את החיים ומה את רוצה ממני ותעופי מפה וזה היה סשן שאני אמרתי רגע כזה כמו איזה פוס, אני צריכה כלים, לא הבנתי מה קורה עכשיו, שפוגשים את הילד מחבקים אותו, לא הבנתי מה עושים עם כל הכעס והדחייה, וניסינו לסגור את הסשן בזה שאת אומרת לה, מנסה לשמוע מה היא רוצה ממך, היית אטומה לחלוטין, לא רצית לשמוע אותה, לא רצית לראות אותה, לא רצית להקשיב לה, ביקשתי ממך להיפרד ממנה, להביא תמונה שלך כילדה, שהייתה תמונה מהממת, אני זוכרת אולי זה היה תחפושת של פורים, שמלה לבנה וילדה יפהפייה, כן ראיתי בעיניים של הילדה הזאת את הכאב, וביקשתי ממך להתחיל להתחבר אליה, ממש המחשתי והסברתי שזה, את לא משנה עד כמה תתכחשי, אני זוכרת את המילה הזו כל כך חזק, שאמרת לך, היא תבליח כל הזמן, היא פשוט תצוץ לך, ואת תצטרכי, את עושה לה ככה, במקום רגע להרים אותה, ולהושיב אותה עלייך, ולראות מה היא רוצה, היא תבליח, אין מנוס, אין דרך, אני לא מכירה דרך אחרת, אם את לא תכירי בה, היא פשוט, היא תחבל לך ולה, והיא באמת רוצה משהו בסיסי. נכון, אני ממש, כי את מדברת, ואני ממש, יש לי תמונות, ממש מתוך הסשן הזה, ואני חושבת שבאמת אני מגיעה אלייך, כאשר בעצם, אני חושבת שבגיל 12, ברגע שגיליתי את הלימודים, קיבלתי מעין החלטה כזאת, נדרתי אפילו איזשהו נדר, שאני משאירה את הילדה הזאת בעבר, ואין לה מקום יותר, ואני הופכת להיות הדבר הזה שרוצים ממני להיות, ואז הפכתי להיות מצטיינת בלימודים, ואז יצרתי דמות חדשה שקוראים לה, שיש לה אותו שם, קוראים לה נטלי, אבל אין זכר לאותו ילדה, ובעצם ככה הלכתי בעולם במשך הרבה מאוד שנים, שיש פער, דיסוננס ענקי בין כל מה שמתחולל בתוכי וכל הרגשות שצפים לבין אותו תמונה שאני הולכת איתה ומחזיקה אותה בעולם, ואז בעצם בהתפרקות הזאת, בגירושין, שהבן אדם היחיד שהרגשתי שאי פעם באמת ראה אותי ואהב אותי החליט ללכת, הילדה הזאת התפרקה ממש, ושאני מגיעה אלייך ואני פוגשת אותה בפעם הראשונה אחרי הרבה מאוד שנים, אני לא יכולה לסבול אותה. אני לא יכולה, אני ממש זוכרת שאני יושבת שם ואני רואה אותה מולי על הכיסא, והיא נראית לי מגעילה ומלוכלכת, ובעצם כל מה ששמעתי עליה, שהייתי ילדה, בהיותי ילדה, שהייתי שומעת את מלוכלכת ואת מסריחה ואת מגעילה ואת לא טובה, ואף אחד לא ירצה אותך אף פעם, ואותו מכות שהיא קיבלה, ואותו חרם שהיא עברה, היה באמת הדרך שבה אני רואה אותה גם. כלומר זה כבר לא היה העיניים של אנשים אחרים, זה העיניים שלי, אותה. עכשיו היא זה אני. זה אומר העיניים שלי, אותי. כלומר אני באותו נקודה שונאת את עצמי. שונאת את מי שאני, שונאת את מה שאני, שונאת את הקיום שלי, שונאת את החיים שלי, שונאת את הכל מהכל. מאוד גאה בי שהצלחתי בצורה מאוד מאוד כנה להביא את כל שהרגשתי אז, וזה באמת היה מאוד אותנטי, ככה למקום שחוויתי, ובעצם אני זוכרת שזיהיתי
את הכאב שלך. אני זוכרת שמאוד ראית אותי, וגם ככה לפני כמה זמן שדיברנו, אז אמרתי לך תודה על זה שהצלחת לראות את מה שאני לא הצלחתי לראות, כלומר היית עבורי באותו נקודה דמות אמהית מכילה, מחבקת, אוהבת, שרואה את מה שאני באותו נקודת זמן לא מצליחה לראות. לא מצליחה לראות בכלל. כלומר, את שיקפת לי כמה היא טובה, וכמה היא מדהימה, וכמה היא אמיצה, וכמה היא שורדת, וכמה היא... וואו! ואני רואה ילדה עם קרה, שחושבים שהיא בן, כל הזמן, מלוכלכת, מטונפת, שצוחקים עליה כל הזמן, והיא בעצם הגורם לכל הבעיות שלי בחיים. ואני רק רוצה להעלים אותה. אני רוצה שהיא תלך. אני רוצה שהיא תלך, אני רוצה שהיא לא תהיה יותר נוכחת בחיים שלי, כי אם היא תלך, אז אולי דברים יסתדרו. כן, כמו להבדיל שיש, כמו בסרטים, שאנחנו רואים שמישהו בוגד, או עושה איזשהו מעשה נורא, ואומר אני ארצח את הליבי שלי, ואני אשליך אותו לים, וזה ייעלם. היום אנחנו יודעים שאין דבר כזה. אנחנו אנשים אנושיים, עם מצפון, זה לא משנה כמה רחוק זה יהיה, לאיזה מדינה נעבור, איזה שינוי נעשה, זה מתקיים בתוכנו, החוויות האלה. אז זה לא, אין דרך אחרת אלא להתמודד עם זה, אלא לפגוש את זה, אלא רגע להיבהל מזה, ואז לחבק את זה. ונורא ריגשת אותי עם מה שאמרת עכשיו. ודעת, במרחק הזמן, לי הייתה החוויה כזאת של, אני זוכרת התפרקות, זוכרת הכאב, ולשמוע עכשיו מהצד השני, איך הצד השני ראה את זה. תודה על הזכות, ותודה על הפידבק המרגש הזה. וזה מדהים, שלמרות, את יודעת, איך שיצאתי מהפגישה, הגעתי. שבוע לאחר מכן. נכון. ושבוע לאחר מכן, ולשבוע לאחר מכן, מה שמגלה לי שעם כמה שלא אהבתי אותה, היה אכפת לך ממנה. היה אכפת לי ממנה. היה אכפת לי ממנה, והיה אכפת לי ממני. כלומר, לא משנה כמה זה יתגר אותי, כמה זה כאב לי, כמה לא רציתי שום קשר לזה, עדיין היה שם איזשהו כוח מניע, שבחר כל פעם מחדש לחזור, לשבת שם ולהתמודד. ובעצם אחד מהדברים שאני ככה גם מכירה תודה אינסופית לך, שבאיזשהו שלב ידעת גם לבוא ולהגיד לי, נטלי, את צריכה להתקדם הלאה. כלומר, אני נתתי לך בנקודת זמן הזאת את כל מה שאני יכולה לתת לך, ואני חושבת שאת צריכה, אני מובילה אותך לבן אדם הבא, לבת אדם הבא במקרה הזה, שתוכל להאיר לך את הדרך שבה את זקוקה ללכת. את זוכרת את זה? בהחלט. אני באמת מאמינה שתהליך אימוני טוב, בסוף אני מאמנת, אני קואוצ'רית, ההכשרות שלי הן מרובות, אבל הן בעולם האימון, אני לא פסיכותרפיסטית ולא פסיכולוגית, ואני מאמינה שתהליך אימוני טוב, מוביל את המתאמן או המתאמנת לתהליך פסיכולוגי. הוא מגרה אותם עד כדי כך שאומר, רגע, מה יש שם מתחת? כי אנחנו עובדים על פני השטח ומאוד ביצועיסטים, ויש המון רבדים בתהליך האימון, אבל בסוף הוא מאוד פרקטי, אנחנו רוצים לצאת עם תוצאות. ותהליך אימון טוב מוביל את המתאמן לתהליך פסיכולוגי, רגע לראות מה יש שם מתחת, אני רוצה להבין עוד שכבות, אז זה הרגיש לי מתבקש, בטח ובטח את עם הסקרנות, זה ניכר בעיניים שלך גם ברגעי משבר, הסקרנות, הלמידה, הגלגלים שחושבים, הרגיש לי מאוד מדויק להגיד, תחזקי את היסודות. ממש, ואני ממשיכה ככה, אחרי שאנחנו בעצם ככה מסיימות, אני ממשיכה, היום אני יודעת להגיד שככה בורא עולם סלל לי את הדרך בכל נקודת זמן, זה אומר גם שאני היום מסתכלת לדוגמה על הילדות שלי, ועל כל מיני מקומות, כי עלה בי כל הזמן שאלה, איך שרדת? כלומר, זו מציאות עבור ילדה, אני בגיל 6, עוברת חרם בכיתה, בשכבה, בבית ספר, ואז חוזרת הביתה להורים שעשו הכי טוב שהם יכלו, אבל לא ידעו איך להתמודד עם ילדה שחובה דבר כזה, ובעצם
לא רק שהם לא יודעים להתמודד, הם בעצם עושים השלכה של הכאב שלה אליהם, ואז מתוך החוסר אונים הגדול הזה שנוצר שם, איך הילדה הזאת התמודדה? הילדה הזאת התמודדה בזה שהיא דיברה עם בורא עולם, כל הזמן. כל הזמן, זוכרת סשנים שלי, אחרי יום נוראי בבית ובבית ספר, הולכת לשדה מול הבית, שוכבת. התבודדות ומנהלת שיחות עם בורא עולם. ואת יודעת שאת מדברת עם בורא עולם? את יודעת שזה הוא הכתובת? כן. אני יודעת שזה הוא הכתובת, אגב שברגע שפגשתי את המספרים שלי הבנתי, היום לידה שלי הוא 7 זה שליח האל באסתר, ואני יודעת שהחיבור שלי לבורא עולם תמיד היה שם מאוד מאוד בלתי אמצעי, מאוד מאוד תקשורת ישירה איתו, והיום אני יודעת להגיד שזה מה שהציל אותי. זה חבל ההצלה. זה חבל ההצלה שלי, ואני ככה עושה חוזרת בעצם למתי שאנחנו מסיימות את הטיפול, ואז אני הולכת לטיפול רגשי. ובטיפול הרגשי זה בעצם היה טיפול ללא מילים. כלומר, רוב הטיפול היה בי, שאני צוללת לתוך הגוף, ופוגשת את הילדה הפנימית בתוך הגוף. וזה היה קשה נורא. בדיעבד הדבר הכי מדויק שיכולתי לעשות, כי הייתי חייבת לפגוש אותה. והייתי חייבת לפגוש גם את הכאב בתוך הגוף. ובמשך שנה וחודשיים, זה מה שאני עושה, שבוע בשבוע, פוגשת את הילדה, ופוגשת את הכאב שלה, ללא מילים, ללא שכל, רק בגוף. ובעצם אבל מה שקורה זה שכל הפצעים נפתחים, הכל נפתח, אבל הם נפתחים והם נשארים קצת מדממים. כלומר... הם מחלימים, לא שמים עליהם פלסטרים. נכון. והיום אני יודעת להגיד שזה היה ככה מצע מאוד טוב להתקפי חרדה, שמגיעים אחרי שאני בוחרת לסיים טיפול רגשי. אני בוחרת לסיים טיפול רגשי בגלל שבעצם אני מבינה שהדרך שבה הקשר הזה מתנהל הוא לא מדויק לי, כי אני חווה איזושהי סוג של פגיעה בטיפול. הקשר עם המטפלת? עם המטפלת. אני מרגישה מאוד בנוח לספר שאחרי 1 שנה ו3 חודשים שהקשר הוא קשר, המטפלת הייתה גם סוג של דמות אמהית עבורי בסופו של דבר, אבל דמות אמהית מאוד קשוחה. וזה מה שהייתי צריכה. היום אני יודעת להגיד בדיעבד. שזימנת, שדייקת לך אותה. דייקתי עם מטפלת שהיא דמות אמהית, אבל היא מאוד נותנת לי להתמודד עם הדבר הזה. כלומר, נגיד בין טיפול לטיפול, אין שיח. אין מקום לשיח, אין מקום להעלות דברים, אבל היא מאוד ככה מחזירה אותי לקרקע, ומאוד מפגישה אותי, אבל אותי מתמודדת. ואז אחד הטיפולים התבצע בעצם בזום, ובמהלך הטיפול בעצם נאמרים כל מיני דברים, ואני זוכרת שאני יוצאת מהטיפול בוגעה, ואני אפילו לא מבינה למה, ואני לא רוצה לבוא לטיפול הבא. אז אני חוזרת לזום ומקשיבה, ומגלה שבמהלך הזום אני ככה משתפת שהיה לי בוקר קשוח עם יוחאי, ובבוקר הזה צעקתי עליו, ונאמר לי במילים האלה, אני אומרת שצעקתי עליו, אבל מהר מאוד הבנתי מה קרה שם והתנצלתי, ואז היא אמרה לי מזל שזה קרה, כי אם לא הייתי חותכת לחוזן. ואני זוכרת ששם אני אומרת no way, די. אף אחד לא מדבר עליי ככה. זהו. לילדה הפנימית שבי לא מגיע שידברו ככה. לא מגיע לה שהיא תעבור שוב את הכאב הזה. מגיע לה שיראו אותה, מגיע לה שיכילו אותה, מגיע לה שבכל הצבעים שלה יגידו לה שהכל בסדר. היא רוצה ללמוד כבר. היא רוצה ללמוד, היא רוצה ללכת את הדרך, אבל לא בדרך של קשיחות. כן. ואז אני בוחרת לסיים את הטיפול הרגשי. אני בהתחלה לא מצליחה להגיד למטפלת שלי למה. בסוף אני אומרת, זה היה מאוד מאתגר לי,
הרבה מאוד בכי, מאוד שמחה שעשיתי את זה, ואז בעצם אני כזה קצת עבודה שמה. קצת מה? עבודה, כי בעצם התרגלתי שמישהו קצת מחזיק לי את היד, ופתאום אני כזה לבד בעולם, ואני לא מצליחה למצוא את הטיפול שנכון לי ומדויק לי, אני מנסה כל מיני דברים, ואז מופיעים התקפי חרדה. זה היה גם בסמוך ל7 לאוקטובר, ובשביעי לאוקטובר לא ייחסתי לזה משמעות גדולה, אבל העובדת שלי, מנהלת המשרד, הייתה בנובה. ואני בעצם מתעוררת בבוקר של 7 באוקטובר, לא מבינה כל כך מה קורה, אבל יש לי אינטואיציה שאומרת לי, תבדקי מה איתה. ואני לא יודעת שהיא הלכה למסיבה. ואני שולחת לה הודעה, והיא כותבת לי, אני שואלת אותה מה איתך ומה עם אמא, כי גם אמא שלה עובדת איתנו, והיא כותבת לי, אני מתחבא בשיחים, מחכה לחילוץ. ואני איתה שוהה במהלך כל הזמן הזה, והיום בדיעבד אני מבינה שזה היה הטריגר להתקפי חרדה מאוד מאוד קשוחים. אני מבינה גם שחוויתי 2 גם לפני גם התקפי חרדה, לא ידעתי לתת לזה את השם, כי מבחינתי זה דיכאון, אני חווה דיכאון מאז שארי נולד, אני גם מטופלת על ידי כדורים, מבחינתי זה הכל דיכאון, ואז אני מבינה, שנייה, זה לא דיכאון, ובמהלך פודקאסט שאני שומעת אני מבינה שזה התקפי חרדה, ובו בזמן אגב אותו מי שהיה עומר שריר שעשיתי איתו כאן פרק, אני קובעת איתו מפגש, במפגש הוא אומר לי את חובה עכשיו התקף חרדה, ואנחנו מגלים גם שאני חובה חרדה מוכללת, אני מתנהלת מתוך חרדה יומיומית, כי זה בעצם מה שראיתי בבית ומה שחוויתי, ובמשך 3 חודשים שבהם אני פשוט חווה התקפי חרדה במהלך כל יום כל היום, אני מתבוננת על דפוסי המחשבה שמייצרים לי את ההתקפי חרדה, ועושה שם עבודה היום בדיעבד, עבודת עומק מול הדפוסים שלי, וכל הזמן בוחרת לתת אמונה מקדמת במקום, וממש מצליחה להבין את הדפוסים שהם מייצרים לי התקפי חרדה, ובכלל מייצרים לי את כל המציאות שאני מייצרת לעצמי ביום יום. זה היה תהליך מדהים, מדהים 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 מדהים, באמת תהליך, אחד התהליכים, אני זוכרת שבפעם הראשונה שהוא פגש אותי הוא אמר לי, תזכרי שהדרך שבו התמודדתי עם התקפי חרדה יהיה בשבילך מתנה ענקית, את במסע הגיבורה שלך, ובאמת אחרי שאני יוצאת מהתקפי חרדה משהו אצלי משתנה, משהו אצלי פתאום נפתח. ונפתח, אני אומרת שפתאום גיליתי את מרחב מודעות, את פריידי ואלימור, פתאום אני מבינה את המטריקס, פתאום אני מבינה, ופתאום אני נפתחת גם לעולם הרוחני. אני לומדת נומרולוגיה, ואני לומדת תקשורת מקרבת, ואני פתאום מתחילה לשחות בעולמות, שמצד אחד תמיד היו שם, ותמיד הרגשתי אותם בתוכי, אבל לא ידעתי לתת להם את השמות שלהם. וזהו, ומשם בעצם קורה בעצם כל התהליך, והיציאה שלי לאור גם בתור מלווה של תהליכים, וזה פשוט מדהים, כי מבחינתי את היית האבן דרך הראשונה, כלומר את זאתי שבאמת פתחת לי את הדרך לריפוי, שהיום אני יודעת להגיד שריפוי זה השליחות שלי, כאן, ריפוי עצמי, ריפוי במערכות יחסים שלי, וריפוי החוצה, ובעיניי זה סופר דופר מרגש, ואני פוגשת אותך היום, וזה באמת ככה הנושא שאני רוצה שנדבר עליו, במקום שגם אני כמוך מנהלת משאבי אנוש בחברת בעצם מדיקל דיווייס, מכשור רפואי. החברה שלי מייצרת בעצם שתל שמונע בעיות של שלפוחית שתן רגיזה, וככה אני מאוד נהנית מהעשייה שלי וממה שאני עושה. פעם ראשונה בחיים שלי, אחרי 14 שנות עשייה, שאני מצליחה לשהות במקום כבר כמעט 3 שנים, 2.5, ומצליחה להביא אותי
ומצליחה, היום בדיעבד אני יודעת שבמקומות העבודה שלי במשך 14 שנים, 10 מקומות עבודה שחזרתי את אותו החרם שעברתי בילדות, ולמרות שבמקום העבודה הזאת זה התחיל ככה, שאני משחזרת חרם, הצלחתי לעבור את זה, ולגדול ולצמוח, והיום אני במקום העבודה שלי, אחד מהעובדים אמר לי, את באה ואת מביאה איתך את השמש. ואני יודעת שבמקום העבודה שלי שעובר כרגע שינויים מאוד גדולים, 2 גלי פיטורים מאוד גדולים, אני מצליחה להביא את האנרגיה ואת הקול לטובה האמיתי הזה, ולתמוך בתהליכים ולהישאר מאוד חיובית ולתת לעובדים את מה שהם צריכים. בו בזמן יש בי משהו שיושב בבטן ובלב שאומר לי, יש יותר מזה. You can do more. אני יכולה לעשות יותר, ואני יכולה, לא סתם, מקרה אותיות השם רקם, השם רקם לך את כל שעברת, על מנת שתוכלי להיות שם, עבור אנשים אחרים, כמו שהיו עבורך. אני בדיוק שם, במקום הזה, שאני ככה בונה את התשתיות, אחרי שסיימתי בעצם קורס של נשים, אחד שהיה מדהים, וכל אחת מהן עשתה תהליך מדהים. אני נורא מפוחדת, אני אשתף אותך במקום הזה, של פתאום להביא אותי, לא את מה שלמדתי, לא את הסיפור שלי, לא את הסיפור שלי, אותי, וזאת הסיבה שרציתי ככה לעשות איתך את הרעיון, כי מבחינתי, את עושה את זה. כלומר, את גם אימא ל4 ילדים מופלאים, את גם מנהלת משאבי אנוש, יש לך קליניקה מדהימה ומלאה ברוך השם, וגם מוצאת לאור אותך במילים בספר. וממש מעניין אותי ככה לשמוע ממך. את האיך. אז קודם כל תודה. פה על כל הפרגונים, אני יושבת פה ו-overwhelmed. אני רוצה, רגע לפני שנעבור לאגם וגם ואיך עושים את זה, חשוב לי שניתן רגע את הפרקטיקה, ניפרד מהילדה הפנימית וניתן את הכבוד שלה. אז מי שמאזין לנו וככה יסתקרן ורוצה לדעת, אם אפילו לא בתהליך של טיפול, איך הוא פוגש את הילדה הפנימית הזאת, בא לי לשתף ככה שמאז שהתחלתי תהליכי התפתחות, היו לי 2 ילדים, ואז עברתי קורס אימון, ולמדתי את העולם הזה, ושנכנסתי להיריון השלישי, אני ממש זוכרת את הרגע שאני הולכת לחדר, ופותחת את המחברת שלי, וכותבת לילדה הפנימית שלי, שלא תדאג כשאני בהיריון, שיש לי גם מספיק אהבה בשבילה. אני אומרת את זה עם התרגשות רבה, מתוך מקום של זאת הדרך, להכיר שהיא קיימת כל הזמן, בין אם אני בת 16, בין אם אני בת 28, ובין אם אני בת 35 בהיריון השלישי, וזה קרה גם בהיריון הרביעי, שאני כותבת לה, אני אוהבת אותך, יש לי מספיק אהבה, גם בשבילך וגם בשביל מי שיש לי בבטן כרגע. ואני רוצה כן לתת את העקרונות של איך אנחנו מתחברים לילדה הפנימית. אז הדבר הראשון זה שאנחנו מכירים בה ומבינים שהיא קיימת, גם אם לא נכיר בה זה לא יעלים אותה, היא קיימת בנו כל הזמן. זה הדבר הראשון. הדבר השני זה לנהל את התקשורת מקרבת, בכל תקשורת כנה, בכל אחד ואחד מאיתנו יש דיבור פנימי. ברי המזל שבנו שגדלו בבתים מפרים, חיוביים, מעצימים, הדיבור הפנימי שלהם אומר להם, אתה יכול, אתה מסוגל, תנסה, אתה תצליח, אתה מושלם, כל מה שתגיעי בה יהפוך לזהב, ואלה שלא גדלו בבתים מטיבים. אז שומעים אני לא מספיק טובה, לא יאהבו אותי, עדיף לא לנסות, אני מפחדת לאכזב, יש את הקולות הפנימיים, ולנו יש את הזכות ואת יכולת הבחירה שאנחנו גדלים, לפתח את הקול הפנימי המטיב שלנו. אז האחריות שלנו כמבוגר האחראי עכשיו על הילדה הפנימית, זה שהתקשורת תהיה כנה, להגיד את הדברים האמיתיים, לא את הדברים שאנחנו סוחבים, אלא הלכה למעשה. את ילדה טובה והתפתחת וגדלת ועשית יופי של דרך, ממש לתת לה את הפידבקים ולספר לה מה קרה בשנים האלה. והדבר השלישי זה להיות בנוכחות מתוך הקשבה. זאת אומרת שאם הילדה שבי עצובה עכשיו, לא להגיד לה לא קרה כלום. לא להגיד לה, תראי זה מהמם, יש לך 4 ילדים ובית, למה את עצובה? היא עצובה. אז
להיות עצובה איתה עכשיו, ולהיות שמחה איתה עכשיו, ולהתלהב איתה עכשיו, זו הזכות שלנו, שכל הרגשות האלה קיימים בתוכה, ובתוכנו כמובן, ולתת לה ביטוי. קודם אמרת, הסשן עם המטפלת לקח לך הרבה מאוד זמן להגיד, זה לא לך לקח זמן להגיד, זה לילדה שבך, של מה שהיא לא אמרה לא התקבל, לא היה אוזן קשבת, לא היה אמונה, לא היה, ביטלו את הדברים שלה, אמרת, תאמין לי, היא מטפלת, היא מוסמכת, יש לו את הגושפנקות שלה, מאיפה אני אבוא ואיך שגיד לה, זה לא היה מדויק לי. אז זה להתחבר ולהגיד, הילדה הפנימית שבי עכשיו חוותה משהו, והיא רוצה לבטא את זה, לתת לה את האפשרות לבטא ולהבין שלתת מודע שלנו אין הבחנה בין זמנים. זה לא משנה עכשיו אם אני בת 4, בת 30 או בת 70. מבחינתו ילדה בת 4 עכשיו משותקת, קפואה. אנחנו חוזרים אליה, יורדים על מה שנקרא לגובה העיניים ואומרים לה, בראש, אני יודעת שנבהלת, אני מרגישה את זה גם. להכיר בזה. הרבה פעמים אנחנו גם ילדים, לא צריכים לפתור להם את הבעיות. לרדת למטה ולהגיד, אני רואה שאת פגועה, אני איתך פה. זהו, זה קסם. אז זה באמת ככה 3 עקרונות שאני מקווה מאוד שהמאזינים יישמו אותם ויכירו בהם. קודם כל בכלל, אם זה פעם ראשונה שהם שומעים שיש בתוכם ילד פנימי, אז להכיר בו, לדבר איתו בתקשורת כנה ולהיות נוכחים ברגשות שהוא מביא איתו. ואני לא אסיים את הסשן הזה של ילדה פנימית בלי טקסט, ואז אנחנו נוכל להתחבר לנושא של הסופרת. אני יכולה לספר שאת הטקסט הזה כתבתי באיזשהו רגע של הצלחה מאוד גדולה שהייתה לי. הלכתי ללילה בתל אביב לטובת כתיבה, לטובת כתיבת ספר, וכאילו ישבתי במרפסת ואמרתי, זה באמת קורה? כאילו, את ניטרלת את הכל, ואת 24 שעות עם עצמך, עושה את מה שאת הכי אוהבת, וזה נורא מאוד ריגש אותי, והרגשתי אותה איתי במרפסת, ממש הרגשתי אותה איתי במרפסת, ואמרתי, זה מצדיק טקסט. וזה הולך, הטקסט הזה הולך ככה. קוראים לזה בואי נחזור אחורה בזמן, ותראי, איך שפתחתי את הספר, עוד לא חיפשתי עמודים, זה פשוט נפתח כמו שאמרת, אין מקרה. פשוט באמת הייתי לבד, והרגשתי שהיא היחידה שאני רוצה לספר לה. בואי תראי, עשיתי את זה, אני מגשימה את החלום שלי. אנחנו מגשימות את החלום שלנו. זה יצא בוואן שוט, ואני הכי אוהבת את הטקסטים האלה שהם באמת לא מתאמצים והם נובעים מתוכי, וקוראים לזה בואי נחזור אחורה בזמן. בואי נשחק משחק, את ואני. משחק מרגש וקצת דמיוני. משחק שבו נחזור אחורה בזמן. אגלה לך ששתינו יחד כמו סלע איתן. את תראי לי איך לשמוח ולהתלהב. אני אסיר ממך שכבות של כאב. את תבקשי ממני לשבת לצידך, ואני אחזור איתך אל ילדותך. אני אספר לך סיפור על ילדה חזקה, שלא הלכה בתלם ועמדה על דעתה. לעתים חלמה חלומות ואהבה לדמיין. היא לא ידעה מה זה לא, הסתערה על החיים ואמרה להם כן. הילדה הזאת הפכה לאישה, אישה עוצמתית, מחוברת ורגישה. היום האישה הזאת יושבת מולך ומשחקת איתך עם משחק דמיוני, ומגלה לך במציאות שהילדה שאת היא בעצם אני. אני מוסיפה וכותבת, בתוך כל אחת מאיתנו יש ילדה פנימית שמחכה בסבלנות שנראה אותה, נרגיע אותה ונספר לה שהכל בסדר, שהיא טובה ואהובה בדיוק כפי שהיא, ושיש בה את הכוח להגשים כל חלום. וואו. וואו. איזה טקסט עוצמתי מאוד. ואני חייבת להגיד שאני כל כך מתחברת, ואני ממש מרגישה ככה שבגיל 40 אני ממש פוגשת אותה כל הזמן, ממש פוגשת אותה כל הזמן, וממש לומדת להיות חמלה עליה כל כך. היא כל כך רוצה, היא כל כך רוצה להצליח, היא כל כך רוצה גם לחיות את הדבר הזה שהיא מדברת כל הזמן. כלומר היא מאוד, אני מאוד חכמה, למדתי המון, יש לי ידע, אני גם יודעת איך להעביר אותו, ויש פעמים שאני לא מצליחה להיות הדבר הזה שאני מדברת אותו. וזה כל פעם לחזור ולהגיד לה שזה בסדר.
שאנחנו בתהליך, ואנחנו לומדות, ואנחנו נוכחות, ואנחנו בהודעה, ואנחנו מקבלות, ואנחנו נופלות, ואנחנו קמות, וזה בסדר. אני אוהבת אותה בכל הצבעים שלה. בדיוק כפי שהיא, בלי גבולות, בלי תנאים. לגמרי. וואו. תודה. תודה לטקסט הזה, ותודה על הכנות ועל הפתיחות. להביא שיח שהוא כל כך בבושקה, שהוא כל כך עמוק וכנה, שלעיתים זה מרגיש למה לגעת? למה לגעת בו? אבל שם נמצא התשובות להכל. את אומרת למה לגעת בו, ואני מרגישה כמו איזה מטוטלת עולה ויורדת בהתרגשות, שבא לי להגיד ברור שלגעת בו, ברור, כאילו את רוצה לחיות, את רוצה לחוות, תגעי. יש פרסומת של אלפה רומאו, אני חושבת, של המכונית, שאומרת זה שאתה נושם לא אומר שאתה חי. מסביבנו יש רבבות של בני אדם שמסתובבים פשוט על אוטומט, מעבירים יום ועוד יום, והולכים בתלם ובהסללה במסלול שיסלילו אותם, פשוט מקיימים את המשימות האלה, אבל לא עוצרים לבדוק מה הם רוצים, מה התשוקות, מה הכמיהות של אותו ילד הזה, אותו ילד שרוצה שיראו אותו, לעמוד על במות, לדבר, להתבטא, ליצור, להמציא משהו. איזה הבדל, את יכולה לראות, אני רגע יכולה להעיד על עצמי, את יכולה להרגיש את האנרגיות בחדר, שהאדם שאומר, אני חי, אני חוגגת את מי שאני, אני מבטאת את הקול שלי, אני מרגישה שאני מביאה משמעות, אין לזה מחיר. אם את שואלת על למה לגעת? ככה, בשביל להרגיש ככה, ואין לזה מחיר, יש לזה מחירים בדרך, לא נתייפייף, זה לא לבחור לדבר עם הילד הפנימי ולעשות תהליכי התפתחות, וזה happy joy, יש לזה המון מחירים בדרך, המון מפגשים כואבים, כמו שהזכרנו קודם את המפגש הכואב שלך, לא תמיד הסביבה מקבלת את זה בעזרות פתוחות, הסביבה לא תמיד אוהבת את כל השינויים האלה, ואנחנו צריכים כל הזמן להצדיק או להסביר, אבל בסוף בני האדם משנים עם עצמם, ואין לזה מחיר שאתה שם את הראש על הכרית ואתה אומר, אני עושה טוב עבורי. ואיך באמת נשארים כל הזמן מחוברים לילדה הפנימית, כאשר במציאות החיצונית אנחנו בכל כך הרבה תפקידים. כאילו, עולה לי להגיד לך שזה goes without saying, זה כאילו אני אומרת לך, איך את אימא ואת פה עכשיו מקליטה פודקאסט, איך את אימא ואת בבוקר משאבי אנוש, איך את אימא? את אימא נקודה. יש לי ילדה, יש בי ילדה פנימית. אני לא בוחרת מתי לראות אותה, מתי לא לראות אותה, אני מרגישה אותה, היא תמיד איתי. אז זה לא, אני לא בתפקיד, אני באחריות, אני לא בתפקיד, היא ממש חלק ממני, וזה לא תורח, זה לא משימה, זה קיים. מדהים, כי אני חובה הרבה פעמים שעל מנת שאני אוכל באמת לתת לה את המקום, אז אני זקוקה לייצר מרחבים שהם מרחבים רק שלי. ואז זה כל הזמן מתנגש עם שאר המקומות בחיים שלי, עם שאר המרחבים בחיים שלי, ובאמת האיזון, או לשלב גם וגם, ובגלל זה ככה בשיחה שלפני שדיברנו, וככה סיפרת לי על כל מה שאת עושה, משהו בי פתאום אמר, אוקיי, זה אפשרי, כי שאני עכשיו שלדוגמה אני עושה את הקורס עצמאיות, וזה מפגיש אותי, זה לא רק פרקטיקה, תעשי 1, 2, 3, 4, פתאום זה שיח בלתי פוסק עם הילדה הפנימית, שאומרת, אני לא רוצה לזוז, הכל טוב, בואי, עשית עבודה מדהימה בשנים האחרונות, יש לך, את בזוגיות טובה, את בהורות מטיבה וטובה שאת גדלה וצמחה, יש לך עבודה טובה, לא לגעת, לא להרוס, ועדיין כל פנימי שאומר, עוד תזוזי, והדבר הזה, שמבחינתי היום הוא אפילו, היום אני מבינה שפתאום זה אפשרי, כי עד לא מזמן זה נחשב לי הגבול הבלתי אפשרי. מה נחשב לגבול בלתי אפשרי? גם וגם. כלומר, עבורי,
זה היה, אני זוכרת שלא מזמן היה לי איזשהו טיפול רגשי במסגרת הקורס עצמאיות, ואמרתי לה, אם היציאה שלי לאור כעצמאית תבוא על חשבון מערכות היחסים שקיימים לי בחיים, אז אני לא רוצה. אני לא רוצה לפגוע בדבר הזה שאני, הוא מבחינתי התשתית להכל, הוא מבחינתי המקור להכל, והוא מבחינתי הדבר הכי חשוב לי בחיים, ושהם פתאום הדברים בקורס הציפו אותי, אז זה פתאום השפיע על האמא שאני, כי פתאום הייתי יותר עצבנית, ופחות מכילה, וגם על הבת זוג שאני, ופתאום כל הדברים שאני עובדת עליהם כל כך, משהו קרה שמה, ואז זה באמת, ככה, וזה מתקשר לשיח של מקודם, של איך? אני נושמת עמוק ואומרת, אני יודעת שגם שאתה מחוברת לדעת, יש משפט בתורה שאומר כי יגורתי בא לי. ממה שאני מפחד, מה שפחדתי ממנו קרה לי. וכשאת שומעת או אומרת בכל רם את המילה פחד, תעצרי שם רגע. תעצרי שם ותני לו מקום ותני לו יד. אי אפשר להעלים פחד. הוא בא ללמד אותך משהו, בא להגיד לך משהו. אבל אי אפשר להמשיך להסתובב איתו בתצורה שהוא מגיע. כי בתצורה שהוא מגיע, עד שהוא לא יתממש, הוא לא יירגע. אז כשהוא מגיע, הוא בא להגיד משהו, ואם אנחנו לא נפרק אותו ונעבוד איתו, אז חס וחלילה, הוא יממש את הפחד. הוא יממש את הפחד. כמה אני פוגשת מתאמנות שנמצאות בתהליכי גירושים, או שהתגרשו, ואומרות, אני גדלתי בבית של הורים גרושים, אני הכי פחדתי בעולם מלהתגרש. ואני הכי מפחדת שילדים שלי יתגרשו, אבל אם אני לא אעשה עבודה, אם אותה מתאמנת לא תעשה עבודה, אז תהיה פה העברה בין דורית. אין מה לעשות, זאת אומרת, עבדתי על הדפוסים שלי, אם לא נעשתה עבודה, זה פשוט יעבור, זה גנטיקה. זה גנטיקה, מה שנקרא, בדם, זה גנטיקה בנפש, זה עובר as is. אם אמא שלי ביקורתית, ואני לא עשיתי עבודה, אני אהיה ביקורתית. אז העבודה פה היא מאוד מאוד חשובה, ולא רק להגיד אני מפחדת, ולחשוב שאם אני מפחדת, אז זה לא יקרה, זה איזשהו מקדם הגנה. אם אני מפחדת, יש לי פה עבודה לעשות. אז לך אני אומרת רגע, כמתנה, משהו שאת מפחדת ממנו, תעבדי איתו. אל תשאיר אותו כפחד, תגיד, אוי, באמת פחדתי מזה, כמו הגשמת מציאות, מי כמוך יודעת, את מגשימה כל מה שאת רוצה. אז אם את מגשימה בטוב, את חלילה יכולה להגשים ברע, ולהפך. אז זה בהקשר של פחדים, שפחד בהיפוך אותיות זה דחף, זה בדיוק זה אמרת שזה מימוש, אז זה לא לנסות להרחיק את הפחד, אלא להפוך אותו, להתמיר אותו לדחף. נכון. ואני רוצה לגעת בנושא של הגם וגם, ואיך את עושה את זה, מתי את מפנה את הזמן. היה לי איזשהו תרגיל במקום העבודה לפני, אני חושבת אולי 9 או 10 שנים, מתוך סדנת מנהלים, סיימנו סשן, והמנחה שמה על הקירות של המשרד דפים עם שם בראש כל דף, וזה היה אנונימי, והיה רשום לקחת ולתת. דמייני שיש דף, רשום נטלי, לקחת, לתת. מה רוצים לקחת מנטלי, ומה רוצים לתת לנטלי. ובאמת בלקחת חזר על עצמו, חשיבה חיובית, אופטימיות, הקשבה, דברים שחזרו על עצמם היו מאוד נעימים לי, ובלתת, כמעט כולם כתבו זמן. ואני הסתכלתי על הדף הזה, וזה suddenly hit me, אמרתי, אני מנהלת משאבי אנוש. הקולגות שלי חווים אותי שאין לי זמן, אני so called הכותל. אני ה-911, שאם יש בעיה פונים אליי ואתם חווים שאין לי זמן, אני נכשלתי. זה כמו שהבן שלי יגיד, רציתי לספר לך משהו, וראיתי שאת עסוקה. זה לא משנה כמה משימות יש לי, אבל אם אתה חווה אותי ככה, זה כמו איש עשיר שיגידו, אין לו כסף, לא יכול להיות, יש לי רזרבות. וביום הזה קיבלתי החלטה שאני אהיה אדם שיש לו זמן. קיבלתי החלטה, וזאת מילת המפתח בעיניי. אנחנו הופכים עולמות על ידי החלטה. אמרתי, אני אהיה אדם שיש לו זמן. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, את בטח מאוד עסוקה. יש לי זמן לכל מה שחשוב לי. את סימסת לי, ריגשת אותי, אמרת לי, אני רוצה שתבואי לפודקאסט, את חשובה לי, אני מגיעה. תגידי לי עכשיו, לא יודעת מה, בואי לסטנדאפ כזה או אחר, פחות מעניין אותי, בוא נראה סדרה ביחד, פחות מעניין אותי, אז אני אגיד לך, זה פחות מעניין אותי, לא, אין לי זמן. למה אני לא אגיד לא אין לי זמן? כי למילים יש כוח. ותמיד אני אומרת, יש לי זמן. יש לי זמן בשפע. ולהלכה למעשה זה מייצר מציאות. ובפרקטיקה אני אקח את זה, הזכרתי קודם תוכנית טלוויזיה, אני
בונה את היום שלי בצורה כזאת, שאני שמה את הבלוקים החשובים שלי ביומן, וזה קודם כל לקום מוקדם. אני מאוד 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 גרופית של קימה מוקדמת, מועדון 5 בבוקר. זה התחיל כשילדים היו קטנים, ואני מאוד אוהבת לקרוא, וגיליתי שגם היה באיזשהו תרגיל אימוני, שאמרו לי, מעל עוד שעה ביום מה היית עושה? אמרתי, קוראת. אמרתי, אוקיי. אז תייצרי, שעה ביום. כן, כאילו, מדברים על שעה ביום, לא דיברנו עכשיו על להוסיף שבוע, אז באמת ככה ייצרתי את השעה ביום, והתחלתי לקום ב5 והייתי קוראת חצי שעה כל בוקר. עם הזמן התחלתי לעשות ספורט גם בבוקר, וגיליתי שאני באמת חיונית, ומה שנאמר, אני בפור על הילדים, אי אפשר, הם לא יכולים עליי, שאני גם קוראת, ואני גם אחרי ספורט, אז אני מאוד חיונית, וכל הבקרים באמת השתנו לטובה. אז זה בלוקים ביומן שקיימים, אני גרופית של התמדה, אני מאמינה שהתמדה לוקחת כישרון, אני מאמינה שאנשים ששמים לעצמם מטרה ועושים את זה שוב ושוב ושוב ושוב, בקורס למדנו שחזרתיות היא כל המיומנויות. אנשים רואים אותי, איך את כותבת? כתבתי פעם, כתבתי פעמיים, כתבתי 3 פעמים, היום את תגידי לי, סיוון, קחי 10 דקות, תכתבי לי טקסט, זה יקרה. כי אני כל כך, השריר שלי כל כך מיומן, לא כי אני נולדתי בבית של סופרים, לא כי הושיבו אותי לכתוב אחר הצהריים, אבל בשנים האחרונות אני מושיבה את עצמי לכתוב יום, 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 יום. החברות שואלות אותי, כל בוקר את כותבת? אני אומרת, כן, כל בוקר אני כותבת. יש את הספר של ג'ולי קמרון שנקרא דרך האומן, שהיא ממש מלמדת את האדם איך להחזיר את היצירתיות שבו. ואחד הכלים המשמעותיים שם שאומרת זה כתיבה אינטואיטיבית בבוקר, זה פשוט לרוקן, כמו ניקוי אורוות, כל מה שיש לך, כל מה שעולה להוציא על הדף, לזרוק, לשרוף, לא משנה, אף אחד לא צריך לראות את זה אחר כך. אבל קודם כל לרוקן, ואת יוצאת ליום חדשה. תחשבי שכמו כל יום את עושה טיפול על הבוקר. מטורף. אז זה אחת מהשיטות שלי לגם וגם וגם, אבל את שואלת, איך? אני דווקא מחזירה לך בלמה. ניטשה אמר מי שיש לו למה יכול לשאת כל איך. ובהמשך אני אוכל לספר יותר על הספר השני שכתבתי, והוא נכתב באמת בזמן לא הגיוני, אבל הנה הוא קרה, בחודש ושבוע כתבתי ספר, ואני לא יכולה להגיד לך שעבדתי קשה. עבדתי הרבה, אבל לא עבדתי קשה. עבדתי בהתרגשות, עבדתי בתשוקה, עבדתי... אז היה לי למה. אז יכולתי לשאת כל איך, את הגם וגם וגם וגם. כשמתאמנת יוצאת מהקליניקה, ולימים אני שומעת את מה שאני שומעת, איזה פריבילגיה להגיד, יש לי את הכלי הזה, אבל אני לא עוזרת איתו. איזה למה ענק זה לדעת שאת משפיעה על מישהו טוב בעולם. מדהים, מדהים, וזה בדיוק שדיברת, ממש כאן נתת כאילו הגדרה לאזור הגאונות, כי שאתה נמצא באזור הגאונות שלך, ולכולנו יש, קוראים לזה ניצוץ אלוקי, נקודה סינגולרית, אזור הגאונות, אז זה בדיוק זה, אתה לא עובד קשה, אתה יכול לעבוד הרבה שעות, אבל זה ממלא אותך ולא מרוקן אותך, ואתה מרגיש שאתה בהיי טבעי כזה, והשעות פשוט עוברות, ואתה מתמלא באנרגיה, וכן, וזה מה שאני מרגישה שאני יכולה לשבת אפילו עם חברה, עם אחות, עם אחותי, שעשינו תהליך מדהים בשנה האחרונה, ואני ממש מרגישה שהשעות עוברות, כי אני נמצאת במשהו שמגיע לי בקלות, ואני רואה את העדים של הדבר הזה, ואני רואה איך זה שאני פתאום גורמת לה להסתכל, אני לא גורמת, אני מהירה לה והיא גורמת לעצמה להסתכל על זה בצורה אחרת, כמה זה ממלא אותי וכמה טוב זה מביא לעולם. וכן, כן. כן, זאת זכות. זו זכות ענקית. זו זכות ענקית, וכן, ואני מבינה שגם מלכתחילה השאלה הזאת של האיך, שוב חוזרת לאיזשהו פחד. שבבסיסה יושב איזשהו פחד של מה אני אהיה כש. את תהיי מה שתרצי. את יודעת שבעולם האימון אנחנו לוקחים אחריות, יש ייחוס פנימי, ייחוס חיצוני. אנשים שיש להם ייחוס חיצוני, אכלו לי, שתו לי, התאכזבו ממני, פיטרו אותי. אנשים שיש להם ייחוס פנימי באים ואומרים, אני לוקח אחריות. אני עושה גם וגם וגם וגם. לצורך העניין, אני ממש לקחתי את הילדים הצעירים שלי לשיחה, כשהגיע הפרויקט החדש אמרתי בחודש הקרוב אמא תהיה פחות פנויה, אבל אני מגשימה חלום, אני מקווה שתהיו שמחים בשבילי, שתגדלו, תבינו את המשמעות הגדולה שנעלמתי לרגע, ובאחר הצהריים הייתי פחות נוכחת, ואפילו היה לי איזשהו
קיבוץ קטן בלב, כי קמתי ב5:00 לכתוב, והבן שלי הצעיר בן 5, והוא קם ב5:20, וזה הזמן שלי. אני אוהבת אותך מאוד, אבל אוהבת אותי לא פחות. ואני רואה אותו ככה, עם הצעדים הקטנים שלו, ישר בא לקבל חיבוק, ואני מתכווצת ואומרת לו, בניה, זה הזמן של אמא, אתה אמור לישון עכשיו, חושך בחוץ. אז הוא יושב על הספה, ואז יש רקע של סרטונים ברקע ורעש, וכבר זה לא הזמן שלי, וכבר לא כיף לי. אז זה היה באותו יום שהלכתי לבית מלון לכתוב, והבן שלי שאל איפה אמא, ובעלי אמיר אמר לו, אמא הלכה לכתוב. אז הוא התקשר אליי ואמר, אמא תחזרי, אני לא אפריע לך לכתוב. והרגשתי שמשהו התבלבל, ואני לא רוצה שזה חלילה יהיה תחרות או משהו, והסברתי, בני המתוק זה לא כי אתה מפריע לכתוב, אמא צריכה את הזמן שלה ואת השקט שלה, ואני אוהבת אותך ואני שמחה, ואני אחזור מחר ונתחבק. אבל זה איזשהו שיתוף של מחיר שאת עשויה לשלם בדרך להגשים חלומות, והייתי עושה את זה שוב ושוב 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 ושוב, כי את התחושות שאני הרגשתי בתקופה של היצירה הזאת, מעולם לא הרגשתי, לא ידעתי שאדם יכול להרגיש רמות כאלה של התרגשות, וזאת זכות, אני מחבקת את זה בשתי ידיים, ומבינה שהיו מחירים ששילמתי, וייתכן שאני גם משלם, אבל עם אחריות גדולה, עם אחריות, עם הבנה, עם תקשורת, בדיוק כמו שדיברנו קודם, לדבר עם הילדה הפנימית, לדבר עם הילדים הקיימים. ממש ככה. אני זוכרת שהבן הבכור שלי אמר, אז אמא, כמה את הולכת להרוויח מהדבר הזה? אמרתי לו, את הבריאות הנפשית שלי, משהו שאני לא יכולה לעמוד בכסף, זה בכלל לא רלוונטי, זה בכלל לא על הפרק. אם אני מאוד עובדת כאן, אני מתרגשת, אני עושה את זה. אני לא מתרגשת, אני לא עושה את זה. לפעמים התרגשות ופחד הם כזה... לחלוטין, ואז יש דיבור פנימי, ואם את משכילה לפתח דיבור פנימי מקדם, אז ההתרגשות גוברת על הפחד. אי אפשר לזייף התרגשות. אי אפשר. נכון, וזה כל פעם לחזור פנימה. זה כל פעם לחזור, אני יכולה להגיד לך שאני ככה שיתפתי אותך שיוחאי עכשיו במילואים, ואני מהבוקר במשרד, ואז הגעתי לפה, וגם אני מצלמת אחר כבר את הפרק השני, ואני יכולה להגיד לך שעל הבוקר זה היה כזה מחשבות של, טוב נו, הילדים צריכים אותך, יוחאי לא נמצא, תוותרי כרגע, הפודקאסט ממלא אותך, את מרגישה שאת בשליחות שלך, את מרגישה שאת נותנת, מעבירה הלאה את כל מה שאת מקבלת גם בשנים האחרונות, אבל כרגע הילדים גם צריכים אותך, אז תוותרי. ואז בדיוק עשיתי את הדיבור הפנימי הזה, שחזרתי לילדה ושאלתי אותה, מה את רוצה? את רוצה ללכת? את רוצה לעשות את זה? יש פחד, יש כל פעם, אני מקליטה עכשיו את הפרק העשירי, וכל פעם בדרך לפה יש קול שאומר לי, לא צריך, לא צריך להקליט, למה את צריכה את זה? למה את צריכה את זה? וכל פעם זה להבין שהמחשבות האלה, שעולות גם כל הזמן, הם לא שלי. חלקם לא שלי, חלקם הם הקולות של אמא ואבא, והסביבה וכולם, ואז לחזור אליי. למחשבות שלי, ולהזכיר לעצמי הרבה פעמים בדיוק כמו שעושים בספורט, החוויה של האחרי, כן. את איך אני מרגישה אחרי, את ההתעלות, את הערך שזה נותן, וממש לנוע עם הפחד בסופו של דבר, כי באמת אין בסופו של דבר, המוח שלנו, דיברת כאן על ה-92%, המוח שלנו רוצה אותנו שורדות, בסדר? אם יש לך אזור בטוח, הוא רוצה שתהי באזור בטוח, גם אם האזור בטוח הוא מאוד לא בטוח, בסדר? גם אם אני במשך 14 שנים שחזרתי דפוס של חרם, חרם לא נשמע אזור בטוח, עבורי זה היה האזור הבטוח, ולזוז משם היה קשה. צריך ממך ללמוד, את יודעת, אני מתרגשת, להרגיש זה באמת נכתב, לא רוצה להגיד מדם ליבי, אבל נכתב מעומק הנפש, וכשיש שיח שמזכיר לי טקסט, אז זה רק מדייק לי כמה זה עוצמתי וחזק. זה ייתן איזשהו נופח אופטימי. לקלוז'ר. ורק אראה כמה זה באמת ספונטני. דיברנו גם קודם על שיעורים, בתחילת
כהכנה לפודקאסט כזה, על זה שאפשר ללמוד שיעורים באופן גבוה ומיטיב, בלי כאב. נכון. ואת מדברת על פחד לא מעט, ואני רוצה להקדיש לך את הטקסט הזה, ממני אלייך, זה נקרא באתי ללמוד. באתי לכאן כדי ללמוד, להבין מה חשוב, להשתפר עוד ועוד. כל יום הוא שיעור, כל רגע הוא הזדמנות, להרגיש את החיבור. מכל אדם אני מלקטת תובנות, גם מרגעים קטנים של שקט, גם ממילים שנזרקות לאוויר. כך אני לומדת את עצמי מחדש להכיר. הבנתי שלפחד יש תפקיד, אבל הוא לא קובע, הוא לעולם לא ילמד את מה שהלב כבר יודע. אפשר לשחרר אותו, לתת לו ללכת, ובמקומו להכניס ביטחון והגנה. גיליתי שזה קל יותר כשמחליפים פחד באמונה. ובכל יום אני לומדת מחדש, שגם אם אין לי את כל התשובות, אני תלמידה ייחודית, אני מביאה איתי חוכמה והמון תובנות, והאמונה היא תמיד מראה לי דרכים נכונות. הגענו לחיים האלה כדי ללמוד ולהתפתח, כשאנחנו באמונה מלאה, הלמידות שלנו יכולות להיות קלות. וואו. מדהים. ואני ככה, בא לי לשאול אותך עוד שאלה, שקשורה, היא עלתה בי, ככה אינטואיטיבית, שאלת, כמישהי שבאמת ככה פוגשת כבר הרבה שנים, הרבה ככה מלווים בקליניקה, וגם ביום יום במשאבנו, שאנחנו בעצם פוגשות את זה כל הזמן. את חושבת שכל בן אדם יכול לעשות, בעצם לא משנה מה הוא עבר בעבר שלו, ואיזה חוויות הוא חווה, ואיזה דפוסים התקבלו להם שם בתת מודע, ואני כל הזמן קוראת לזה דאטאבייס, בקוד הזה, שהוא קוד פתוח. בורא עולם עשה אותו פתוח. תחשבי, בורא עולם יצר יצירה ואמר לנו, בואו אני מרשה לכם, הכל צפוי והרשות נתונה, אני מרשה לכם לשנות, אבל באמת יש סיפורים ככה יותר מאתגרים, בסדר? נשמות שמגיעות לעולם ועוברות שיעורים מאתגרים מאוד. האם את מאמינה שבאמת כל אדם יכול להגיע למקום שבו הוא באמת לוקח אחריות על החיים שלו? אחריות ובחירה, ופועל עם הפחד? השאלה הזאת מרגשת אותי, אז כנראה שיש בה משהו מאוד מאוד עמוק. זה לא תשובה של שחור ולבן, כל אדם שרוצה יכול. אני מאוד סיפורית, אז בא לי לשתף במשל הפיל, שאני מאמינה שיותר קל לנו לזכור סיפורים, שימשיג את זה שכולנו בסוף קשורים באיזושהי יתד, והיכולת להשתחרר ממנה יושבת רק כאן. אז המשל הזה זה של חורחה דה בוקאי, זה נקרא משל הפיל. מסופר על ילד שמאוד מאוד אהב ללכת לקרקס שהוא היה קטן, הוא היה מגיע לקרקס וראה פיל קטן שעושה את מה שאומרים לו, עם שוט, עומד על העטוף, מצייר עם האף, מאוד מאוד ממושמע, וכשהוא יצא, הוא ראה שהפיל קשור ביתד ברזל, מאוד מאוד חזקה לאדמה. מסתכל כזה על הפיל, בחן אותו, הוא ממש זכר את התמונה של הפילון המתוק קשור ליתד, ולימים הוא נהיה אבא, והוא עדיין מאוד אהב ללכת לקרקס, הוא לקח את הילדים שלו לקרקס, ולפיל הזה, הספציפי הזה, היה כתם לבן על המצח, וכשהוא הגיע 20-25 שנה אחר כך, הוא ראה את הפיל, לא את הפילון, את הפיל הגדול, עם הכתם הלבן, הוא אמר וואו זה אותו פיל, וגם באותו מקום שהוא גדל בו, והוא התרגש לראות את הפיל, ובאמת הוא עדיין היה מאוד מאולף, וכשהוא יצא החוצה עם הילדים שלו, הוא ראה שהפיל קשור לאותה יתד, אותה יתד שאז הייתה נראית לו מאוד חזקה, קטנה, איזשהו יתד ברזל עם שלשלאות שמקיפות לו את אחת הרגליים, וזה גרם לו לטעות, הוא אמר לא הבנתי, למה צריך לקשור, איך הפיל לא משתחרר מזה? ואז הוא שאל כמה אנשים, ואנשים לא ידעו לתת לו תשובות, והוא הלך לחכם השבט ושאל אותו, למה הפיל לא בורח? הוא קשור ביתד מאוד מאוד קלה. ואז הוא אמר, הפיל הזה, כשהוא היה קטן, הוא ניסה בכל כוחו. הוא נאנק, נחתך ברגליים, ניסה להשתחרר, הרים רגל, הרים יד, הרים זנב, בכל הכוח הוא ניסה להשתחרר מהשלשלת הזאת.
אבל ככל שעבר הזמן והוא ניסה, הוא הבין שהוא לא יכול, שאין לו את הכוח להשתחרר מהשלשלת הזאת. זה פשוט השלים עם המציאות הזאת. ולימים כשהוא גדל, הוא הפסיק לנסות, כי הוא הבין שהוא לא יכול. לא היה אף אחד שיגיד לו, היי, אתה כבר לא פילון קטן, יש לך כוח. לא היה אף אחד שיעשה את זה עבורו. ולכן הוא נשאר קשור, למרות שבהנף רגל הוא יוצא משם. זה משל שבא ואומר לנו, איזה שרשרת קושרת אותך? איזה שרשרת קושר אותך? איזה שרשרת קושרת אותך? איזה סיפור את מספרת לעצמך שאת אומרת, אין לי כוח, אני לא יכולה? איזה סיפור את מספרת לילדה הפנימית שאת אומרת לה, את לא מסוגלת? איזה קילומטרז' צברת מאז? כמה כוחות, כמה שרירים, כמה יכולות, כמה הצלחות? זה רק להרים רגל. רק. צריך להשקיע מאמץ, אבל זה אפשרי. אפשר להשתחרר מהשלשלת הזאת שכובלת אותך. מדהים. מדהים ממש, מדהים ממש, וזה, וואו, איזה משל מדהים, ממש מרגש, כי באמת בסופו של יום, זה גם הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. לחלוטין. אפשר, לא מזמן אני אשתף אותך שראיתי רעיון עם ישי ריבו, שהוא באמת אומן מדהים, ויותר מהכל, הענווה שלו מגנתה אותי למסך ברמה שבאמת אני לא זוכרת את עצמי מתמגנטת ככה לרעיון או בכלל למשהו, ושמעתי אותו מספר את הסיפור ילדות שלו, שהוא סיפור ילדות בעיניי להרבה אנשים שישמע לא פשוט. הוא עלה בגיל 6 מצרפת, הוא גר בקרוון, הם היו הרבה ילדים והורים בתוך קרוון, הוא קרא לזה צפוף לרווחה, והדרך שבה הוא מספר את הסיפור, והוא בוחר להתמקד בטוב, ובזה שאבא שלו כל בוקר קם והסיע אותו והיה איתו בבית ספר באולפנה ובבית ספר והחזיר, גרם לי לבוא ולהגיד, אוקיי, תבחרי גם איך את מספרת את הסיפור שלך, בעיקר לעצמך ובעיקר, ואני חושבת שאחד מהשינויים הכי גדולים זה ההבנה הזאתי שלא משנה מה עברתי, זה באמת הכל נברא עבורי. ההורים שלי שככה אני מדברת עליהם הרבה והם מקשיבים גם לחלק מהפרקים, אני יודעת היום להגיד בוודאות שהם עשו הכי טוב שהם יכלו לעשות. אני יודעת שהנשמה שלי בחרה אותם, ואני יודעת שהם באמת נתנו לי את כל מה שהם יכלו לתת באותו נקודה, שאני לא הפילון הזה יותר, כלומר לא הפילון החלש. אני לא הפילון החלש הזה, ולבוא ולהסתכל על הסיפור ולבוא ולהגיד איזה מדהימה, כלומר איזה מדהימה שעם כל מה שהיה שם הצלחת לבוא ולהביא את עצמך, ואיזה נחישות ואיזה כוח רצון ואיזה עוצמה, וזה הכוחות האמיתיים שקיימים בך, רק היום בדרך, בדיוק מה שאמרת, היום בדרך הקלה, בדרך המטיבה, לעבור את השיעורים בצורה שתטיב איתי ותהיה מדויקת עבורי ותאפשר לי לצמוח ולהאיר את הדרך של כל מי שבעצם ככה חווה את ההרגשה הזאת, כי הכאב שבאתי איתו היום, אני יודעת להגיד, זה אותו כאב של לא שייכת, לא רצויה, נטל, נטלי. זה הפחד הכי גדול של בני האדם, וואו, נטל נטלי. כן, ואת יודעת שאמרתי ליוחאי, שגיליתי, פתאום זה היה ממש לפני כמה שנים, שחברה שלי שגם קוראים לה נטלי, דיברה בטלפון, ואז הוא אמר לה, את יודעת שיש לך שם מאוד קשוח, זה בא מהמילה נטל, ואז זה פתאום היה כזה, suddenly hit you. וואו, ואז אמרתי ליוחאי, אז הוא אומר לי, כן, את יכולה לבחור להסתכל על זה ככה, או שאת יכולה להסתכל על זה כנשמה טהורה לעולם ירדה, ראשי תיבות כזה, וזה הכל, גם שם זה עניין של פרשנות. עניין של פרשנות. אז התחלנו עם הילדה הפנימית, ונסיים ברשותך עם הילדה הפנימית, בדיוק עם מה שאמרת עכשיו, החיבור לילדה הפנימית מאפשר לנו לשנות לה את הפרשנות, כי אנחנו הרי יודעות שאין לנו שליטה על שום דבר שקורה בעולם, רק על הפרשנות שלנו, ולה היה פרשנות מנקודת מבט של מה שהיא ראתה בבית, מה שלימדו אותה, אבל עכשיו עם התקשורת הישירה הזאת, יש לך אפשרות לחזור לשם, ולשנות לה את הפרשנות,
לא להגיד, ההורים שלי לא רצו אותי, ההורים שלי עשו הכי טוב שהם יכולים. אני בחמלה עליהם, אני אוהבת אותם, אני שמחה על הזכות בכלל שהם פה, שאני יכולה לעשות הקלוז'ר, ולהגיד להם תודה על השיעורים המדהימים שלמדתי, ואני מבקשת שמעתה ועלה השיעורים יהיו קלים, גבוהים ומטיבים. ממש לבקש את המציאות שאנחנו רוצים. מדהים. אני אסיים במשהו קטן שבדיוק החזיר אותי לנקודה הזאת, שאני כל הזמן שסיפרתי את הסיפור שלי, סיפרתי שההורים שלי רצו לעשות הפלה, ואחותי ככה שכנעה אותם לא לעשות, ושאני טעות, ואז איזה יום שישי אחד ישבנו אצל ההורים שלי, המדהימים שמארחים אותנו כל שישי, שנמצאים, הייתי השבוע בשוויץ, והיו עם הילדים שהם עכשיו ברגעים האלו, עם הילדים שלי, ועושים תיקון מדהים, וראינו את התוכנית 1 למיליון של נסלי ברדה, ואז הבן שלי ארי הסתכל כזה מאוד מאוד הסתקרן, ואז אחר כך הוא בא אליי ואמר לי, אמא, גם את 1 למיליון, גם את נס. מדהים. זה בדיוק זה. סיוון אהובה, יקרה, תודה לך. תודה לך על המסע המשותף. תודה על הדרך. ותודה שהגעת לכאן ונתת לי את הזכות לארח אותך, ושהדברים האלו שאנחנו כאן מדברים יגיעו לכל מי שצריך לשמוע ולראות את זה, ולהפיץ הרבה טוב בעולם. תודה על הזכות. תודה על הזכות אז, ותודה על הזכות היום. נהניתי והתרגשתי מאוד. תודה רבה.